נקודות. מה שהביא לכם את הניצחון הזה, יותר מכל דבר, היו מצביעי התלם 10. נכון? נכון. איך הכנתם את תושבי הוד השרון ואת האנשים שאוהבים אתכם ומכירים אתכם? הכנו פתקים, כל מי שאנחנו מכירים אמרנו לו 1,000 פעם להתקשר כמה שיותר, להיות בעדינו. נראה לי נועה שהמאמץ שלך עלה יפה. הוא עלה יפה, יפה, יפה. 3,200 נקודות יש לך כרגע. בואי נראה מה יקרה בעוד שניות אחדות. ועכשיו את יכולה להגיד את מילת הקסם. עכשיו. והן עולות. תוצאות הטלמסר של הוד השרון. 7,000 זה לא נעצר. 9,000. 10,000. זה עולה ולא מפסיק לעלות. ותראה את הפרצוף של נועה. האמנת שתגיעי למצב כזה? לא. יש יותר מצלצלי טלם 10 משהיו לנו אי פעם. מעולם לא עברנו את גבול ה-20,000, זה נראה בלתי אפשרי. עשיתם עבודה מדהימה. והמספר הזה, 17,000 איש למעשה שהתקשרו אליכם, אמרו לכם, אנחנו אוהבים אתכם עוד השרון, ואנחנו רוצים אתכם במטוס לאיטליה. רק דבר אחד קטן עוד נשאר. רק ילד אחד. חן סטופיקי, הילד המקסים ששחה בלונה גל, שהצעיד את הנבחרת שלו. הילד החמוד הזה באמת הביא נבחרת חמודה לא פחות. לא האמנת שהוד השרון יצליחו לצבור כל כך הרבה נקודות. הייתם היום יותר טובים בכל מה שקשור למצב המפתחות. הייתם היום יותר טובים בכל מה שקשור למזל מאחורי טירת הגורלות. אבל הטלמסר חן, אתה יודע, יכול לשנות את כל התמונה. הטלמסר הוא האחרון שיקבע. אם ראשון לציון תוכל לעשות את הבלתי יאומן ולעבור מספר C של יותר מ-20,000 נקודות שזכתה בהם עוד השרון. הרגע הגדול, הרגע הגדול של שנת 2000, עומד להתרחש ברגע שחן יגיד את המילה. עכשיו. תוצאות הטלמסר של ראשון לציון מתחילות לעלות. 9,000, 10,000. עוד השרון ו-17,000 המתקשרים מתפללים שיעצור. וראשון לציון רוצים רק דבר אחד. הרגע מתקרב, הרגע מתקרב. מספר שתי של קולות בטלמסר. מספר שתי של קולות בטלמסר לראשון לציון שנכנסים לאיטליה! איזו כיף, איזה רגעים אחרונים משמחים פה! והנה הרגע שלא חיכינו מהבוקר. המורה שרה, שאהבה תירמיסו, שאהבה את הילדים שלה, ילדי ראשון לציון שטסים לאיטליה. בואי, כדי שתרגישי את טעמה של הבריכה, חייבים, דוני, המורה שרה של ראשון לציון, במים! הם עשו את זה! טל, האם תורנו לעשות זאת? שמפניה מגיעה לראשון לציון, הם עשו את זה בצורה גדולה. נעשה את זה כמו גדולים. רואים, אני איתם... הנה המיקרופון, המיקרופון שלכם. בכל התוכניות של שלושה, תודה רבה לגיורא חמוצר, תודה רבה לשירלי, העורכת שלנו.